שלום לכולם ושלום לכל מי שמנוי ורשום לערוץ שלי. אז אתמול אנחנו גמרנו את פרק א' בתניא, ובפרק א', כמו שאמרנו, אז בסוף פרק א' כתוב מרבי חיים ויטל, שהוא היה התלמיד של האריז"ל, אז הוא אומר לכולם תן נפשות. ועכשיו אנחנו בפרק ב' מדברים על הנפש השני, שזה הנפש האלוקית. בפרק ב', ונפש השנית בישראל היא חלק אלוקה ממעל ממון, כמו שכותב ויפח באפיו נשמת חיים ויצא נפחת בי. אז בעצם הנפש השנייה, שזה הנפש האלוקית שלנו, אז בעצם הנפש האלוקית שלנו היא מנופחת. כי כתוב ויפח באפיו נשמת חיים, וזה כתוב בתחילת ספר בראשית. מה שקראנו לפני כמה שבועות, כתוב על זה שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון, אז הוא נפח באפיו נשמת חיים, שזה כמו בלון. אם מנפחים בלון, אז אי אפשר לעשות שום דבר אחר. למה? כי כל הזמן עסוקים בניפוח של הבלון. וגם בגלל שזה בא מהפנימיות שלנו, אבל לעומת זאת, מתי שאנחנו מדברים, אז הדיבור לא ממשיך. וגם אפשר להתעלף מזה. למה?
בגלל שזה בא מהחיסוניות. אבל הנשמה זה מגיע מהפנימיות של הקדוש ברוך הוא. וגם באופן זה דומה לזה, אז אפשר להמציא את ההיווצרות של הנפש האלוקית להבדלים שיש בין מחשבה ודיבור. מחשבה זה חיצוני, זה לא מה שאנחנו, אבל לעומת זאת המחשבה היא הרבה יותר מאוחדת עם הנשמה. וכתוצאה מזה אז את הדיבור אפשר כל רגע לעצור אותו, אבל המחשבות הן תמיד רצות והולכות ובאות וזזות, אז את זה אי אפשר לעצור. ומזה אפשר לראות שהנשמה האלוקית היא הרבה יותר קרובה לקדוש ברוך הוא. וכדי להבין את זה עוד יותר טוב, אז ניגע בעניין מהותי שכתוב הרבה בקבלה ובחסידות, שזה מתחלק לשתי סוגים. יש את חיצוניות הראשון מצד אחד, ומצד שני את פנימיות הראשון. וההבדל בין החיצוניות לפנימיות שפנימיות הראשון זה מה שאני רוצה באמת, וחיצוניות הראשון זה מה שאני רוצה בתור אמצעי כדי להגיע למה שאני רוצה באמת. כמו אם אני רוצה ללכת למקום כלשהו, למשל אם אני עכשיו רוצה לטוס לרבי, אז האמצעי זה הכסף לקנות את הכרטיס והכרטיס והמטוס, זה האמצעי. אבל מה שאני באמת רוצה זה להגיע ל-770 ולאוהל, להגיע אל הרבי. ואותו דבר זה של הקדוש ברוך הוא. זאת
שהם יהיו תרוצים, זה הנשום האלוקית שלנו. וכל השאר זה תפל. כלומר, הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם. אך ורק כדי להגיע לפנימיות הרושם. וזה הנפש האלוקית שלנו. וכמו שכתוב בזוהר, עכשיו נבין עוד יותר את המשפט הזה. וכמו שכתוב בזוהר, מן דנפח מתוכן נפח. פירוש מתוך היותו ופנימיותו. הפנימיות שלנו אז את הפנימיות שלנו, שזה בעצם הנפש האלוקית. אז הקדוש ברוך הוא נפח את זה בנו. ככה דרך משהו נשמת ישראל, על פי מחשבו. כדי כתיב, בני בכור ישראל, בני מתאים להשם אלוקיכם. פירוש. כמו שהבן נמשך במוח האב, כך כביכול נשמת כל ישראל נמשכה במחשבותי וחוכמתי שברך, כדכתיב. די נוכחים ולא בחוכמה ידיעו, אלא עובד תורתו אחד, ובחוכמתו אחד, וכמו שכתב הרמב״ם, ועדו לחכמי הקבלה. כמו שכתוב בפרדס מהרמק, וגם לפי הריזל. ישיבה מילתא בסוד התלבשות אור אינסוף ברוך הוא על ידי שמשלמים רבים בכלים של חוכמה בין עבודת של האצילות, אבל זה לא למעלה מהאצילות. כמו שכתוב במקום אחר, אין סוף ברוך הוא מרומם ומתנשא. ורוממות אין קץ למעלה מהאצילים. ממהות ובחינת חב"ד. עד ממהות ובחינת חב"ד נחשבת כעשייה גופנית אצלו. ברוך, כמו שכתוב, כולם בחוכמת אצלו. עכשיו יש את הממשל עם האבא והבן. והקשר שבין האבא לבן הוא קשר רשמי, והאהבה שיש בין האבא לבן זה אהבה שהיא לא נובעת מסיבה חיצונית.
Abdullah orbita ben sana bakılan su silah. Abdullah gömülü silahı bırak et kadına benim. Onlar meyledim. Kıvmet silah benim ödüm silah. Abba, orada kulağım bir tabi. Lama. Bekler sen müzik atkıyla. Zilin nübeğe müzik Ela beklerdi de ben bana yapa. Onam legabel ana kaptu uğraşıyor seni seni yapa. Ne ilerdim seni sevdiğim. Avaz kanser ben ulaşabildik yapa. Ze gorim ne katılar. Ve gam nefes. Ama sabah ruh selaba. Bakı tutsam mesajı için. Avalde rak bakı sanıyor. Beklemiyor. Kolay yıldırım tabi. Ve efsane ne kadar da zorimod. Şey, Yedraba ve kadına benim sana. Onun tabakları. Adraba ulokosev adkama beneceğim. Mutlak ve hakan ve gaun. No? O. Abba o. Abi o seta ben bakanlara ve dolamın seni ben oraya batırdım. Bekler sakın benim o kaçırat mı? Sallatılı ben mantıma akın sonum silahı ve kadıkma mitoar akentler beni kudüs boku lan nefes alıp de kesin rasmi Selam mitbatte. Betura gülüya. Aval bölfen primi ditem bitama. Vaxtın bugün adi yeter etamasalıdır. Perun, kumon sa ben mimoachav. Et ne amarnu? Ve davar zen bichol et adam la binol vuryo.
את הדבר הזה, אנחנו לא מסוגלים להבין. כתכתב אחר כרדו רוקות ימצא. הוא כתיב כלא מחשבות על מחשבותיכם, ואף שיש רבבות מיני חלוקי מדרגות, אפילו שיש בין אדם אחד לאדם אחר כל מיני חילוקי מדרגות למיניהם. בכל זאת, וגם בנשמות גבוה גבוה לנקה, כמו גודל מעלת נשמות אבות ומשה רבנו, עולה על נשמות דורנו ולדי כבית הדמשיכה. הנשמות של האבות ושל מנס רבנו זה לאותן נשמות כמו של הדור הזה, הדור האחרון, כבית הדמשיכה. עכשיו נחזור לנמשל. עכשיו נוכל להבין עוד יותר את הנפש האלוקית. מצד אחד הנפש האלוקית מצד הנפש האלוקית, כולנו הבנים של הקדוש ברוך הוא, ולכן כל היהודים הם מאמינים, בני מאמינים. גם ביבי וגם השמאלנים מאמינים, בני מאמינים, ואי אפשר להפריד את זה מהם. אבל גם אם יש אנשים שבחיסוניות הם לא מתנהגים טוב, אבל בפנימיות הוא קשור לקדוש ברוך הוא. ולכן אפשר לראות הרבה מקרים שפתאום יהודי מתעורר בגעגועים לקדוש ברוך הוא, אפילו בלי למד את זה. אם הקשר שלנו לקדוש ברוך הוא היה רק קשר שכלי, אז ברגע שהיינו מחליטים שלא בשבילנו, אז הקשר היה מיד מתנתק. אבל בגלל שזה קשר רשמי, אז לא יכול להתנתק. עכשיו נמשיך.
מבחינת עקבי ממד לגבי ארון המוח בארון, וכן בכל דור ודור לצרתי לפי פרוי. נשמותיהם כוללות מאותו הדור. נשמותיהם מבחינת ראש ומוח לגבי נשמות של הדור. וכן נפשות לגבי נפשות, ככל נפש כולה מנפש. אז נמשיך. ככל נפש כלולה מנפש, רוח ונשמה, מכל מקום, שורש כל הנפש, רוח ונשמה, כולם, מראש כל המדרגות, עד סוף דרגין, המלובת בגוף המיורץ ובכל שבכלים, נמשך ממוח העליון, מהקדוש ברוך הוא. שהיא חכמה לו, כביכול, כמו של הבן, הנמשך ממוח האב, כמו שאמרנו, עם החיצוניות והפנימיות. הבן, שאפילו שפורני רגליו נטבו, שאפילו שפורני רגליו נטבו מטיפה זו. ממש על ידי שהייתה תשעה חודשים בבית עיניים, והיא ירדה ממדרגה למדרגה, להשתנות ולהתאבות כמו גוף אמיתי. ממנו ציפורניים, ועם כל זה עדנה קשורה ומיוחדת בייחוד נפלא ועצום במהותה ובעצמותה. הראשון שהייתה טיפת מוח האב, וגם עכשיו הבן נקראת ציפורניים וחיותם נמשכת. מהמוח שבראש, כמו שכתוב בגמרא, לבן שממנו גדים ועצמות וציפורניים, כמו שכתוב בשכיים, שער החשמל בסוד לבושים של אדם הראשון בגן עדן, שהיו ציפורניים מבחינת מוח ותבונה. וככה ממש כביכול בשורש כל הנפש, רוח ונשמה של כלולת ישראל, למעלה בעבודת ממדרגות למדרגה, על ידי איתן של אותה אלוהינו ששולט בריא יציר ועשייה.
מחוכמת בסבבך. כדכתב כמו שכתוב כולם בחוכמת איתו. ניתב ממנו נפש רוח ונשמה. שלום הארץ ופחותי הערך בין כל דיידינו. שורה מיוחדת בייחוד נפלא ועשו במורטון ועשמוסון. הראשון שלום שורחת חכמי לא כי הניקון. רוח ונשמה שלום הארץ. ומנפש והחנשמה של הצדיקים והחכמים ורשת רשת בדיוק. עכשיו נפרש את כל מה שאמרנו. מעבר לסוג הקשר בין אבא לבן, אני אפשר ללמד את משהו מהיחסים ביניהם. איך הילד נוצר? זה מתבסס על במחשבה במוח של האבא ועובר על האישה בצורת טיפה אחת. ואז מתבזלת אליי עם הבבטן תשע חודשים עד שנולד תינוק. זה אומר שבמקור הבן הוא בא מהמוח של אבא כאן שרבים נולד בפועל. אז מה האיבר המרכזי? המוח. כלומר, כל האיברים הם חיים בזכות המוח. כל ההרגשה שיש לנו, הכל עבר דרך המוח. במילים אחרות, כל האיברים בגוף מקבלים את האנרגיה מהמוח. והמסקנה שכל האיברים בגוף של הבן קשורים למוח. ודרך המוח קשורים גם כן למוח של אבא. כל ונגמר את הסרטן להיום בתקווה גדולה שתכף מידממה הגאולה כבר תבוא ונתקל להתוועד עם הרבי בעיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקדוש הכנסי ותכף מידממות. מחר יהיה גם סרטניה וגם התוועדות ערב סבנס והתוועדות ערב היום הולדת של הרבי החמישים של חב"ד, הרבי הרס"ב.